בית משד, שהוא נמצא כאן בהרצליה פיתוח, הגינה מאוד יפה, הכניסה שנכנסים לפה, חושבים שאנחנו בגן עדן, ומאוד יפה, מאוד מסודר, מאוד נקי, והדיירים במוסד, פה במוסד, כולם נחמדים, מדברים אחד עם השני, כל אחד בשפה שלו כמובן, ויש לנו פעילות, כל בוקר יש לנו 2 מדריכים שעושים לנו התעמלות, כל בוקר שעה, ובאחרי צהריים יש לנו פעילות, או יש זמר, או יש זמרת, או יש לנו בינגו עם עדי, שהיא אחראית על הבינגו, אישה מאוד מאוד נחמדה, והיא אוהבת לעזור פה לכל הדיירים, ויש לנו גם את הפקידה שלנו, שהיא באה אחרי צהריים, המזכירה של הקבלה, חנה, שאין דברים כאלה, היא אישה מאוד מאוד טובה, מאוד, והנה המדריכים שלנו של התעמלות, כל יום עושים לנו התעמלות, הנה, וחנה המדריכה, אני מבסוטית פה, אני כבר 2 כאן, בהתחלה חששתי, אמרתי אני אנסה, אבל שראיתי שהצוות והמטפלות וההנהלה, מר יעקב ואורנה, כולם נחמדים ומטפלים בנו, וכל הזמן שלום, מה נשמע, שואלים, מתייחסים, זה הכי חשוב בשבילי, יותר מכל דבר אחר. ואוכל, מסתדרים עם האוכל, אני צמחונית, אז אני אוכלת דברים אחרים, לא אוכלת, בוא נגיד בשר, אבל אני אוכלת דברים אחרים, ירקות, מרק, סלט, חביתה, פירות, גבינות, לא חסר לי פה שום דבר, אני באמת, ואני גם רוצה, בוא נגיד, כל הזמן, אין לי תלונות, אני לא מתלוננת על כלום, אני אומרת תודה רבה למדינה שלנו, למדינה שעוזרת לנו, שנהיה פה במקום כזה. זה לא מובן מאליו, כן, שיש לנו מקום כזה יפה ונקי ומסודר, ולקראת הזקנה. אל תשלחי עיני לעת זקנה, וזה כולם אותו דבר פה, כולם זקנים, כולם לא מרגישים טוב, וברוך השם שאני מבסוטית שיש לי את המקום הזה, ואני צריכה להגיד תודה להנהלה ותודה לאלוהים, ותודה דבר אחד שלא שייך למוסד, לא שייך, תודה לחיילים שלנו, לצבא ההגנה שלנו, לצה"ל ששומרים עלינו, ושיהיה לכל עם ישראל חג פסח שמח.